אנחנו נמצאים חודש אדר, ימים סמוכים לקראת חג הפורים. נדבר משהו במגילת אסתר, שהוא לכאורה דבר שלא מובן לחלוטין. שמרדכי היהודי רצה לפעול על אסתר, שתלך ותיגש אל המלך אחשוורוש, תדבר איתו לבטל את הגזירה מעל בני ישראל, פנתה אסתר ואמרה למרדכי שספק גדול אצלה אם היא תצליח לעשות משהו. בלשון המגילה, אסתר אומרת, כל עבדי המלך יודעים שמי שלא נקרא למלך אחת ל-30 יום, והוא ניגש למלך כרגע, אחת דתו להמית, מלבד באם המלך ישית את שרבית הזהב. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. אם כן, יש כאן מצב של סכנה. עונה למרדכי, אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. ואת ובית אביך תובדו. כלומר, מרדכי אומר לאסתר, תראי, ברור הדבר שבני ישראל יישארו עם נצחי. אבל את ובית אביך תובדו. ואם לא מספיק הטיעון הזה, אומר מרדכי טענה נוספת, שהיא לכאורה טענה מאוד מוזרה, כדי לשכנע את אסתר המלכה שהייתה צדקת לחלוטין. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? שמה לא הגעת למלכות, אלא בעבור העת הזאת שתושיעי את עם ישראל. עד כאן הטיעון השני של מרדכי לאסתר. דברים הללו דורשים ביור. הטענה שמרדכי אומר לאסתר, שמה לא הגעת למלכות, אלא בעבור זאת שתושיע את עם ישראל, זה הרי עניין תפל לגמרי לגבי הטענה שהוא אומר לה, את ובית אביך תובדי. מה הכוונה את ובית אביך תובדי? הרי את חלק מעם ישראל, אם הגזרה תהיה, את והמשפחה בתוך כלל ישראל, חס ושלום. מרדכי מדבר עם אסתר שהייתה צדקת. הוא מצווה עליה. הוא היה ראש הסנהדרין. הוא היה דוד שלה. לשמוע בקול מרדכי זה מצווה, זה ציווי. ובפרט שמדובר פה לשמוע למרדכי בקשר לעניין שקשור עם הצלת כל עם ישראל כולו. איך ייתכן שאסתר הצדקנית, הסברה והטענה שאומר למרדכי להציל את כל בני ישראל, זה לא יפעל עליה שתלך ותדבר עם המלך אחשוורוש. הטענה שהוא אומר לה, את ובית אביך תובדו, גם לא יפעל עליה. מה ישכנע אותה ללכת למלך? מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? אולי בשביל זה נהיית מלכה. זה ישכנע אותה. הטענות הקודמות לא משכנעים, זה משכנע. דבר נוסף שעלינו להבין, גזירת המן הייתה כמה וכמה שנים לאחר שאסתר נבחרה להיות מלכה. מה הכוונה שמרדכי אומר לה, לעת כזאת הגעת למלכות? העובדה שהיא הגיעה למלכות לפני כמה וכמה שנים, כל הכוונה זה לעת הזאת. לא בשביל עצם ההצלה של בני ישראל, כי רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. את יודעת למה הגעת? כדי שההצלה של בני ישראל יהיו בזכותך. זה מה שהוא מסביר לה. מה שנבחרת למלכה, זה לא רק כדי להציל את עם ישראל, אלא כדי שאת תזכי שבזכותך תהיה הצלה. כדי להבין את הדברים, עלינו להקדים מה שמצינו בספרי גדולי ישראל, דיון
האם יש מקום לחפש טעמים למצוות, או שמלכתחילה אין צורך לחפש טעמים למצוות ולקיים את המצוות, כי זה רצון הבורא. ואין לך דבר נעלה יותר מזה שקיימת את רצון הבורא. מבאר הרמב״ם במורה נבוכים, שיש מקום גם בשכל למצוא ולבאר ולהסביר טעמי המצוות. מה כוונת הרמב״ם? אין כוונתו חס ושלום להחליש את העניין היסודי והבסיסי של הקדמת נעשה לנשמע. וכדברי המשנה, למה קדמה פרשת שמע לפרשת והיה עם שמוע? כדי שיקבל עליו אור מלכות שמיים ואור מצוות. כלומר, זה בוודאי שהצעד הראשון שיהודי מקיים את רצון הבורא, כי זה צו אלוקי. רמב״ם מחדש ומוסיף שמלבד היסוד הבסיסי של קבלת עול מלכות שמיים, ראוי וצריך יהיה גם את העבודה של נשמע. כלומר, שאדם ישתדל להבין, להשכיל, להשיג את הדברים עד כמה שמקום יד צריך לא מגעת. גם אם הוא עדיין לא מבין את הדברים, זה לא פוגע בקיום המצוות מתוך חיות והתלהבות. כלומר, יש כאן את המישור הראשוני של קבלת עול מלכות שמיים, ביצוע הרצון האלוקי, הוא אמר, ולכן מקיימים. אבל ריבונו של עולם ביקש מאיתנו שנקיים את הדברים בחיות ובהתלהבות. וזה יכול להיות הן מצד עצם הידיעה שאנחנו כרגע מקיימים את רצון הבורא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתלמדו ותבינו את הדברים בהבנתכם, בהשגתכם, בכדי שהחיות וההתלהבות יהיו לא רק מצד עצם הקיום של קבלת עול מלכות שמיים כחוק, אלא גם מתוך הבנה והשגה. כלומר, בעצם הקדוש ברוך הוא מבקש מהאדם שכל כוחות נפשו יהיו ממולאים מעבודת השם. השכל שבנפש שיהיה מלא בשכל התורה. זה כולל את העניין של טעמי המצוות. שהשכל יהיה גם חלק מעבודת השם. המידות שבלב, הרגש שבלב, שיהיו מלאים מאהבת השם, ליראת השם. ואהבת לרעך כמוך, לא רק מצד קבלת עול, אלא שאני אבין וירגיש את הדברים, אני אראה לעשות דבר בלתי רצוי, לא רק בגלל ציווי השם, אלא גם בגלל שאני מבין את השלילה, מדוע הקדוש ברוך אמר לא לעשות את הדברים. כלומר, שיהיה כאן חיבור גם של הלמעלה מטעם ודעת, הקבלתו למוחלטת, וגם את העניין הזה של הבנה והשגה. אם על כל מצווה אנחנו אומרים שהגישה למצווה זה קבלת עול ויראת שמיים, ולאחר מכן לנסות להבין ולהתבונן ולהעמיק מה עומד מאחורי המצווה, כדי שגם השכל והרגש השכלי ואפילו השכל של הנפש החיונית, הבעמית, תרגיש שותפות בקיום המצווה. בוודאי ובוודאי שגם העניין של ירידת הנשמה בגוף, נדרש מאיתנו לנסות להבין למה ירדה הנשמה לעולם. בוודאי שאין שאלות, על כורך אתה חי, זה רצון השם. כך הקדוש ברוך הוא מביא כל נשמה לעולם, יש שליחות אלוקית. שהנשמה מגיעה כאן לעולם. אבל, לאחר שיודעים שיש בזה שליחות אלוקית, אנחנו מנסים להבין מה עומד מאחורי העניין, מדוע הנשמה ירדה. חכמינו מעידים שירידת הנשמה לעולם זה ירידה עצומה. בלשון חכמינו, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. כלומר, מהמקום הגבוה ביותר למקום הנמוך ביותר. והרי אפילו צדיק גמור שיעבוד את השם באהבה ובהירה כאן בעולם הזה, הוא לעולם לא יגיע
לאותו דרגת ביטול ודביקות שהייתה לנשמה בעולם העליון. שלכן גם אצל צדיק גדול אנחנו אומרים זה ירידת הנשמה. לגבי איך שהנשמה הייתה בשורשה בעולם העליון, ודאי שזה ירידה. זה אפילו אצל צדיקים. על אחת כמה וכמה שמדובר על אנשים רגילים, שזה רוב בני ישראל, שאינם במדרגת צדיק גמור, ואינם במדרגת צדיק שאינו גמור, כי הרי ראה הקדוש ברוך הוא בצדיקים שהם מועטים. אצלם הירידה היא הרבה יותר עמוקה והרבה יותר נרגשת מאשר צדיק. שואל האדם, מה ההסברה השכלית לירידת הנשמה למטה? לאחר שקיבלתי את הדברים, כי זה רצון השם ועל כורך אתה חי. מסביר אדמו"ר הזקן מספר התניא, באיגרת הקודש סימן ח'. הוא מביא את מאמר חז"ל במסכת שבת, שהאמוראים שאלו אחד את השני, אבוך, אביך, במאי אבי זעיר תפי, במה היה אביך נזהר במיוחד? נזהר מלשון זהירות ונזהר מלשון זוהר ואור. במה אביך היה מואר? וכל אחד מהאמוראים סיפר, אבי, היה זהיר, האור שלו העיר, אור הנשמה העיר במצווה ציצית. קידוש, כל אחד ואחד לפי עניינו, יש לו איזה מצווה, איזה הנהגה אלוקית, שהוא מרגיש את אור נשמתו, מאיר, מתי שהוא מקיים את אותו מצווה. זה נקרא מצווה שהיא בבחינת גורל. פורים נקרא פורים על שם גורל. לכל אחד יש מצווה מסוימת. עניין מסוים, שזה לא על פי טעם לדעת, זה למעלה מטעם לדעת, כך עלה במחשבתו יתברך, שלנשמה הזאת יאיר המצווה הזו, ההנהגה הזו. זה נקרא מנעים גורלנו. לכל אחד יש גורל שבנשמה, אך בגורל יחלק הארץ. יש גורל נשמתי לשליחות האישית שמאירה לכל אחד בדרכו. כלומר, עלה ברצונו יתברך, למעלה מפעם לדעת, שנשמה פלונית תרד בזמן פלוני בשביל מצווה ופעולה פלונית, ובשביל זה הנשמה נמצאת בעולם הרבה שנים. היא צריכה כמובן לקיים את כל המצוות כל הזמן, אבל בעיקר מה היא ירדה לעולם בשביל בחינת גורל נשמתי שנבחר לאותו נשמה. ו-70-80 שנה, ואז היו ימיו 120 שנה, יש כאן איזה עניין אישי, פרטי, שאותו נשמה צריכה להתעסק. כולנו זוכרים את דברי הבעל שם טוב, נשמה יורדת לעולם 70-80 שנה, כדי שתעשה פעם אחת טובה ליהודי בגשמיות ובוודאי במוכניות. מדובר פה על יהודי שעובד את השם 70-80 שנה, ובכל זאת עיקר הכוונה בשביל הפעולות המסוימות הללו. שאר העניינים הוא עושה כי הוא חייב בכל המצוות, אבל עיקר הכוונה זה הנקודה הזאת. זאת אומרת, הנקודה הזאת נוגעת לנשמה הפרטית, על ידי שהוא יעשה את העניין הפרטי הזה, הנשמה מגיעה למעלה יותר מאשר כל מה שהוא עשה למשך כל ימי חייו. אותו נקודה שהוא משלים ומעדר בזה, גורם עילוי לנשמה יותר מכל מה שהנשמה עשתה לשאר הדברים. ככה מבאר אדמו"ר הזקן בתניא איגרת הקודש. מזה מובן שגם לאסתר המלכה וגם למרדכי היה איזה שליחות בבחינת הגורל. מרדכי רוצה לפעול על אסתר שתיגש למלך אשר לא כדת. לא לפי הסדר. הרי עד עכשיו היא הייתה בגדר אנוסה, מטיל הכף. המלך אחשוורוש לקח אותה בכוח. עכשיו הוא לוקח אותה ואומר לה, תקשי למלך ונסי לשכנע אותו.
שמרדכי אומר לאסתר שיש מקום על פי תורה לדבר עם המלך על ההצלה של עם ישראל, עונה אסתר למרדכי, איך יכול להיות שתבוא ישועה לעם ישראל, שאני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום, המלך מלכו של עולם. כלומר, בדרך הטבע הרי אחשוורוש לא מעוניין בי כרגע, וזה הרי משתמשל מזה שמלכו של עולם כרגע לא נמצא בהערת הפנים עם עם ישראל, שלכן ואני לא נקראתי לבוא אל המלך. אז איך אני מגיע? אומר לה מרדכי, אם אחרי שתחרישי, דבר ראשון, את ובתמיך תומדו. אבל זה לא מספיק. הוא אומר לה, את יודעת למה צריכה לגשת למלך? כי מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? עיקר הטעם שנשמתך ירדה לעולם הזה, וכדי שתזכי להציל בזכותך את עם ישראל. אם היה מדובר על דבר הגיוני שעל פי שכל, יש מקום מקושייה, כן ללכת, לא ללכת. אבל מדובר פה אודות עניין שהוא למעלה מהבנה והשגה, עניין של גורל, שעליו אומרים מי יודע, מי יודע, הכוונה לומר, זה מקום שזה למעלה מהידיעה. זה מקום שמצד הגורל שבנשמה, זה שכמה שנים לפני זה, נלקחת ונבחרת להיות מלכה, זה בעצם בעבור העת הזאת שתשיעי את עם ישראל. ולכן הפעולה הזאת צריכה לעשות דווקא על ידך. מכיוון שעם ישראל ינצלו בין כך, הוא עם נצחי. אבל זו המצווה המיוחדת והאישית שבשביל זה ירדה נשמתך לעולם הזה. שאסתר שומע מראש הסנהדרין, שהנקודה הזאת היא מגיעה ממקום שלמעלה מטעם ודעת, אז היא עונה למרדכי ואומרת, ובכן, אבוא אל המלך אשר לא קדע. כלומר, אם מדובר סתם על ההצלה של עם ישראל, קדוש ברוך הוא יציל בעוד אופנים, אני בטוחה בזה. אבל אם מדובר שכרגע בשביל זה ירדה נשמתי כאן לעולם הזה, למרות שלא נקראתי לבוא אל המלך, אבל אם מדובר על שליחות נשמתית, אבוא אל המלך אשר לא כדעת, אני אבוא אל המלך ללא חשבון, מכיוון שאם מרדכי אומר שלמרות שלא נקראת למלך, זה השליחות האלוקית שלה, שלשם כך ירדה הנשמה למטה, אני אלך. וכאשר עבדתי, עבדתי, זה לא משנה. זה בעצם הוראה לכל אחד ואחד מאיתנו. ידוע הסיפור עם אדמו"ר הזקן, שציווה לאחד מחסידיו, רב יוסף, שהיה למדן ומשכיל גדול בתורת החסידות, אדמו"ר הזקן ציווה עליו לשנות את כל סדר העבודה שלו, מתורה ותפילה, ולהיות בעל עגלה, עגלון, ואחרי זמן שהוא היה הגלון, התגלגל הדבר שעל ידו חזר יהודי בתשובה. מצד העניין של השגחה פרטית, ודאי שפלוני היה צריך להיות בעל תשובה. אבל גם אם רבי יוסף הזה לא היה נהיה בעל עגלה, מישהו אחר היה לכאורה מגיע ואומר לו את המילים המתאימות, כדי שהוא יתעורר, והרי הרבה שלוחים למקום. למה אדמו"ר הזקן ניתק אותו מלימוד תורה של שנים, ובמשך תקופה ארוכה הוא נהיה בעל עגלה, שאז הוא לא יכל ללמוד תורה? כמובן שגם אז הוא קבע איתי בתורה, אבל באופן אחר לחלוטין. אדם שהוא איש מוכני, התעסק עם סוסים, תבן, לנקות אותם וכו'. אבל מכיוון שהשליחות הנשמתית שלו הייתה, שפלוני יחזור בתשובה, זה יכל לעשות על ידי מישהו אחר, אבל זה היה קשור עם התיקון של הנשמה שלו. על דרך זה בענייננו אצל אסתר. התיקון של אסתר היה הנקודה הזאת להציל את עם ישראל. הרבה פעמים אנשים אומרים, הדברים יעשו בין כך על ידי אחרים. אולי הם יעשו בין כך על ידי אחרים, זה אולי, זה לא ודאי. אבל אפילו אם נאמר שכן, אולי הדבר הזה שמציעים לנו לעשות, זה בעצם השליחות הגורלית שלנו.
ולעת כזאת הגענו למלכות. הרב אמר ששליח, שולחים אותו לשליחות למקום מסוים, הפצת התורה והיהדות, הוא חושב שעיקר הכוונה בשביל אנשי המקום. האמת היא שלכל ראש זה נוגע לשליחות הנשמתית של פלוני השליח. ככה מבינים בפשטות, שלוקחים מישהו, אומרים לו, תוותר על עצמך, תקריב את עצמך, טובת הזולת. הזולת חשוב מאוד. מה יהיה איתך תזור? לא, לא כן הדברים. זה ששולחים מישהו דבר ראשון, זה קשור עם השליחות האישית שלו, השלמת הכוונה של ירידת נשמתו של השליח, לא של אינו שהוא נשלח על ידם. אדם לפעמים מבקשים ממנו כל מיני דברים, הוא אומר, אני לא נקראתי לבוא אל המלך. מה אני כבר יכול לפעול? אין לי שליטה על פלוני, הוא לא ישמע אליי. אני הרי אדם יחיד, איך אני אשכנע? אני אשנה את העולם, אשנה את הזולת. מוטב שאני אשב בפינה שלי ואני אלמד ואתפלל מה אני אתעסק עם הזולת והסביבה. מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? כל בני ישראל נקראים בני מלכים. בזוהר הקדוש כתוב שכל יהודי הוא מלך. וכל יהודי שבא לעולם ניתנה לו מלוכה על החלק בעולם שקשור איתו. הוא שליח של מלך מלכי המלכים לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם. וחז"ל אומרים שמלך אומר דבר, הוא עוקר הרים. הרים כפשוטו, והרים במובן הפנימי היצר הרע, נמשל להר. כשאדם מתנהג במלכות של הקדוש ברוך הוא, יש לו את הכוח לעקור הרים כפשוטם, מכשולים, ולעקור את היצר הרע שנמשל להר. כשמגיע לידו איזו פעולה, הוא תמיד צריך לשאול את עצמו, מי יודע? אולי זו הפעולה. הרי אתה לא יודע בבירור מה. השגחה העליונה מגלגלת לפתחנו כל מיני דברים. אדם צריך לשים לב אליהם, יכול להיות שזה השליחות. אתה אומר, אתה כבר עשרות שנים, עושה המון דברים טובים, לומד, מתפלל, עוזר לאנשים. יכול להיות, עשית דברים טובים. אבל אם כרגע שלחו לפתחך עוד משהו, ייתכן שזו הפעולה שבשביל זה הנשמה ירדה לעולם הזה. מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? לא מורידים נשמה מהעולם העליון, סתם. אם הנשמה ירדה, יש כאן איזו שליחות. על זה נאמר בפסוק, אל תהי בז ליום קטנות. מבחינתך זה נראה איזה משהו קטן שאתה עושה, שיעור תורה, מספר אנשים, מדבר עם מישהו אחד, נראה לי דבר קטן מאוד, אל תחמיצנה. אל תחמיצנה, אתה לא יודע. השגחה פרטית מגלגלת, יכול להיות שזה כל הכוונה בשביל הפעולה הזו. ושאר הדברים הם חשובים, אבל בערך לפעולה הזאת הם פעילים. כשאדם מתבונן בזה, שזה היה השכנוע שמרדכי אומר לו, יותר תעידי, שזה ירדה נשמתך לעולם, זה הגורל. שזה היה כל מה שנולד, כל מה שנבחר את המלכה, והכל כרגע בשביל הנקודה הזאת, אדם עושה את הדברים בחיות אחרת. אז זה השליחות, כן. זה השליחות, הדברים נעשים באופן אחר. כשמתנהגים באופן כזה, ועושים את השליחות האלוקית בלי חשבונות, יתקיים ונהפוך הוא. לא זו בלבד שהמנגדים לא מפריעים, עד הרבה. הם נהפכים למסעים, במקום שיהיה יגון ואבל נהיה שמחה ויום טוב. ורבים מהם הארץ מתייעדים. זה מה שאסתר אומרת, כתבוני לדורות, תכתבו לדורות, שיכול להיות שהתגלגלת לתפקיד הכי חשוב, ואתה כבר נמצא בו שנים על גבי שנים, וברגע נתון מסוים, אתה נמצא בפרשת דרכים לעזור לאיש פרטי, למצב פרטי, וזה בעצם השלמת הכוונה העליונה. זה נקודה עיקרית, הימים האלו נזכרים ונעשים, כל אחד ואחד מאיתנו יש לו את הגורל בנשמה. כמובן, צריך להתנהג על פי השולחן ערוך, ושהדברים באים לפתחנו צריכים לבדוק עד כמה אנחנו יכולים לעזור. אם יש ביכולתנו לעזור באיזה עניין מסוים, מה שאתה יכול ומבקשים, תשתדל לעשות בזה. כי מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. לפעמים זה מוסתר, אבל הקדוש ברוך הוא עוזר לך, מביא אותך למקום הזה, כדי שתצליח לשמוע לקול הנשמתי הפנימי, להתייחס לדברים שנראים פעוטים וקטנים,
כדי להשלים את הכוונה העליונה. ההשגחה פרטית מגלגלת, אתה צריך להיות רק קשוב, לשים לב לדברים, כשקשובים לדברים, עושים את הדברים בשמחה ובטוב לבב, זוכים על ידי זה להביא גאולה לעם ישראל, גאולה פרטית, גאולה כללית, ומגאולת פורים, שנקראת פורים על שם הגורל. עכשיו אנחנו מבינים מה שמרדכי אומר לאסתר, חג נקרא פורים וגורל, וזה הגורל שלך. זה הגורל שלך. הגורל ילך לכיוון העם ישראל שאת עשית הגורל האישי שלך. יש גורל לכל עם ישראל שינצלו. אמן עשה גורל שלילי. יש גורל לעם ישראל שהשם בחר לנו לחלקו ולגורלו. אנחנו הגורל של השם ותמיד חייבים להצליח כי אנחנו בנים אתם לשם אלוקיכם. אבל כדי שהגורל האלוקי יתגלה בגלוי ויהיה לזה הצלחה, צריך שכל אחד יעשה את הגורל האישי שלו. וכשאת תעשי את הגורל האישי שבך בחרו, זה יעזור שהפור של המן יתהפך, אז יהיה הגורל מנעים גורלנו, מה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו לגורל, ואז זוכים לגאולה, מסמך גאולה לגאולה, לגאולת פורים, שהימים הללו נזכרים ונעשים, זוכים לגאולה האמיתית והשלמה